אני לא אשכח את הדבר שיושב לי בראש כל הזמן, שאנחנו רצנו עם האלונקה הזאת לחדר הטראומה בחדר המיון. היא אמרה לי דבר אחד כל הזמן, תחזיק לי את המטפחת, תחזיק לי את המטפחת, שהמטפחת לא תיפול לי. זה מה שחשוב לה ברגעים האלה, שהמטפחת לא תיפול לה מהראש. גם בהיבט הדתי, אבל לא רק בהיבט הדתי, גם אני חושב בהיבט של האסתטיקה, שכל יהיה מסודר, שהיא תראה כמו שצריך, אפילו ברגעים האלה. וככה נפרדנו, בכן הזה שלה, ששאלתי אותה, את שומעת אותי, את רואה אותי? היא אמרה לי כן, ויותר היא פשוט לא ענתה לי. פניתי לדוקטור קנלר, זה הרופא שטיפל בה במסירות כל כך רבה. אמרתי לה, אתם בטוחים שהיא כבר לא בחיים? אתם בטוחים שהיא כבר לא בחיים? היא הייתה יושבת בסלון והייתי אומרת לה שבת שלום ויוצאת, אז אני ממש מרגישה כל היום שבת לפני שאני יוצאת לבית כנסת, אז אני כאילו מסתכלת על הספה ואומרת שבת שלום. כאילו זה לא מעניין אותי אם יושבת שם או לא, אני ממש מרגישה אותה. לא אכפת לי אם אני רואה אותה או לא, אני מרגישה שהיא שם. נולדה לי בת יפהפייה, וממש השתעשעתי איתה כמו בובה. תחיה כבר בגיל 7 ביקשה ללמוד פסנתר. אז קנינו לה פסנתר, עכשיו על הפסנתר התמונה שלה. הייתי אוהבת לעמוד על יד הפסנתר והיא מנגנת שירי נעמי שמר. בגלל שהייתה סנדוויץ' היה לה קל מאוד לשלוט גם בי וגם באריק, זאת אומרת בקלות משני הצדדים. יש כאן מקום שנקרא קודש הקודשים. לשם היה אסור לנו להגיע, היו שם הרבה מאוד אוספים. שהיה החלפת תערוכה והתחילה לאסוף משהו אחר, ואז קיבלנו את כל המפיות או את כל המנעולים שהיא אספה. היו לה יומנים. שהיא פשוט הייתה אוהבת, אם זה היה תקופה של סנופי, אז באלבום היו מדבקות של סנופי ופתגמים כאלה מצחיקים. תחיה הייתה אחת הבנות הבולטות בכיתה. תמיד הייתה הרוח החיה מאחורי כל הפעילויות. תמיד מין מבט של שובבות בעיניים ועיניים קורנות. מצאתי חוברת שתחיה וחברתה הטובה הוציאו. והיא כותבת, משכו את הזמן, לא לומר שלום, לא להתראות. משכו את הרגע של אחרי חצות. מה טומן בחובו המחר אין לראות. חכו לציפור הלילה, לבקבוקי חלב. המשיכו להביט על הירח וחבריו. שירו לרוח שיר, לים ולרעש גליו. אל תגידו שלום ולהיראות. כאילו ממאנת להיפרד. היינו יוצאים לטיול, היינו חוזרים, הייתה מסתדרת אלבום, היינו משתגעים, כל דבר עם קישוטים. תמיד היה לה קשתות מיוחדות וסרטים מיוחדים, וגם הבגדים שלה. היה לה כל כך פן אישי. היא הייתה אינדיבידואליסטית, והכל בטוב טעם. אני זוכרת שאת הסרט הראשון שהלכתי לראות בקולנוע לבד כעצמאית, הלכתי לראות עם תחיה. היינו בכיתה ג', בכיתה ח' היא יזמה בשבילנו נצטרף שתינו לחוג הדרמה העירוני של ראשון. היינו שם שתי הילדות הדתיות מבית ספר דתי היחידות. תמיד מחייכת, גומות חן ענקיות. תמיד מתגלגלת מצחוק, לא חשוב מה היה. תהיה את המרכז העניינים. כל המפגשים היו נערכים פה אצל תחיה בימי שישי בערב. בשלב שהגעתי לסניף וכבר גדלנו, והיו אומרים, אתה אח של תחיה. איך אתם דומים? זה היה בשבילי מעין ככה גאווה. והיא הייתה מגיעה לסניף, הייתי אומרת, רגע, אבל כולם כל כך אוהבים אותה, והיא הכי חשובה שמה, והיא הייתה מקושרת לכל כך הרבה קבוצות גיל. היו בנות מראשון שלמדו כבר בצפירה, ואני זוכרת אותם אומרות, וואו, שנה הבאה תחיה מגיעה. זה היה נשמע כמו איזה מותג שמגיע עם משהו. זה היה כזאת חמודה עם שתי צמות תחומות, ונמשים וחיוך מאוד גדול, והיא נכנסה בקלות לתוך החברה הסגורה הזאת. בתשעה באב היינו יושבות ומשחקות, ו5 דקות לפני הצום היינו לוקחות תפוח, היה לנו גם שקית שוקו,
ומחכות לשעת השין, לפתוח את הצום. אני זוכרת עלייה כזאת בצפון הארץ שיש נוף מדהים של הכנרת, אבל בתור ילדות פטפטנו, אכלנו ממתקים, לא כל כך שמנו לב, רק תחייה עם מצלמה, והיא צועקת, מה רבו מעשיך השם? היא פשוט הייתה מדריכה לחיים. כלומר, ההיכרות שלי הייתה מתוך בני עקיבא, אבל אחר כך פשוט הייתה מדריכה שלי לחיים. היא הייתה חיה את ההדרכה. הייתי הולכת אליה בכל הפסקה בצפירה באולפנה, ותחייה הייתה אומרת לחברות, עזבו אותה, תנו להיכנס, כאילו אני ועוד כמה חברות, ופשוט זכינו ליחס כזה חם, כזה משתף, וסיפורים מכל המורים, והכל היה מצחיק ומעניין. היא רק קיבלה רישיון, היא אמרה, אמא, אני לוקחת את האוטו, אנחנו נוסעים לרמת הגולן. בלי שום בעיות. האמת שאת הסוף של י"ב, אני זוכרת, כאילו זה היה אתמול, תחייה אחת הראשונות שהיה לה רישיון, וחזרנו באמת עם האוטו וצרחנו בטירוף לאוטובוסים, נפנפנו שגמרנו בגרות. אני עיוור, הייתי צריך להעתיק חוברות לכתב ברייל, חוברות של תווים, ותחייה בעצם גויסה להתנדב, בלי לראות. אני יודע שהיא כל פעם שהיא אמרה לי שלום, היא חייכה. חניכים היו רגילים שעולים לאוטובוס, אז תמיד שני המקומות כולם קופצים ומפנים להם את המקום. ולמזלו של אותו זקן ערבי, הוא ישב ראשון, והחניכים מתחילים לעלות. הראשון בא, מתיישב על הזקן, מתעצבן, דוחף אותו. השני עולה, אותו סרט. ככה השלישי והרביעי, תחייה מתחילה לצחוק, וכל האוטובוס מתגלגל לצחוק. הם לא ראו, אבל הם ראו, מרוב שהיא כל כך ידעה להמחיש להם, לתת להם את המקום שלהם, את השמחה, את הנשמה. תמיד היא כל כך היא אהבה את הילדים. יום אחד לקחנו את המקל ורצנו לכיוון האוטובוס. והוא לא עצר לנו, דפקנו לו את המקל. אז הוא היה בטוח שאנחנו עברות, עלינו, שילמנו, אמר, אבל אם אתם עיוורים, לא משלמים. תחייה, וואלה, זה בסדר. כל פעם שפעילות עם הפסיכולוג בבית חינוך עיוורים, הוא חילק לנו צבעים ואמר לנו לכתוב בית חינוך עיוורים. אמר לה, תראי, זה מקום עם כל כך הרבה סבל וקושי, כתבת אותו בצבעים שמחים, והפכת אותו למשהו שמח. אנחנו נפגשנו באוניברסיטה. מאוד זכורה לי ההתרגשות של תחייה בכל השלב החדש הזה בחיים, של לפגוש אנשים חדשים ולהתוודע באמת לאנשים שחיים אחרת, מה שעד אז לא כל כך התאפשר, כי היינו בתוך החממה. אני הרגשתי שלתחייה יש את זה. לתחייה יש את היכולת הזאת לגעת באנשים, ורצון כל כך אותנטיים שלה. היא הייתה מרפאה בעיסוק נפלאה, את זה אומרים כבר אחרים, אבל לי זה היה ברור עוד מהתקופה של הלימודים. את הייתה ממש יודעת לחיות, גם בתקופות מאוד אינטנסיביות שלנו. תחייה ואני גרנו במעונות בהר הצופים. הפינוק שלנו היה ללכת לשתות שוקו במלון היאט שהיה מולנו. אתה אומר תחייה, אני מיד רואה את החיוך הזה. איך שהיא הייתה עם הבנות, מאוד עדינה. בזמן שהיא הייתה בבית, היא גם נגלה את הבית. היינו יכולים לסמוך עליה. לא הייתי מסרבת שיהיה לי בת כזאת, באמת. כן, היא גם ראיתה בבית כמו אחות רק גדולה של בנות, וגם קצת מחנכת שלנו. גם שובבה וגם מחנכת. גם מחנכת שלנו. מהרגע הראשון שנפגשנו, אהבתי מאוד את תחייה. אני זוכר כמו היום, בדיוק מה היא לבשה בפגישה הראשונה, ואני חושב שחיזרתי אחריה בטירוף. התאהבתי בה בשתי אירועים נפרדים. תחייה חזרה מעבודה מעשית, ואז היא נכנסה ואמרה לי עם החיוך המדהים שלה, הדאונים האלה כאלה מתוקים. והצורה שאמרה את הדבר הזה, האנושיות שלה, הרגישות שלה, היכולת המדהימה שלה לקלף לגמרי את כל הצד החיצוני ולהגיע לנשמה של אנשים, פשוט שבתה את ליבי, ואני ידעתי באותו רגע שזאת האישה
איתה אני רוצה לחיות את חיי. האירוע השני היה בפסטיבל ערד. לראות את תחיה בוחרת הגילים, זה היה דבר מדהים. אני חושב שזה הזוג הגילים הראשון שקניתי לה. תוך 5 דקות היא הייתה החברה הכי טובה של המוכרת. תוך 10 דקות היא ידעה למוכרת כל פרט אישי בחיים שלה. וכבר היא יצאה לה איך לסדר את הגילים אחרת. כשהסתכלתי מהצד, פשוט ידעתי שזאת האישה שהיא עבורי. זאת האישה שנבחרה, ואיתה אני רוצה לחיות את חיי, וזאת האישה שאני רוצה שהיא תהיה אם ילדיי. הכירה כל מקום שהייתי, את כל החברות שלי. כל פעם שנפגשים עם תחיה, תראי, עידו, שב, תעשה, תבנה, תחיה, תסתכלי. זה בסדר, הוא מתקדם לגיל. אני חושב שזאת הייתה התכונה הבולטת ביותר בתחיה. אהבת אדם, שמעה תחיה על מישהו שיש בעיה או משהו, תמיד מיד תחיה הייתה ראשונה להגיד, רגע, אולי אפשר לסייע, אולי אפשר לעזור. ואני חושב שהילדים שלי בכלל, עופרה בפרט, מאוד קיבלו מתחיה את הדבר הזה. היא הייתה מתקשרת אליי באמצע היום. אומרת, נחמה, את זוכרת שסיפרת לי על, לא זוכרת, על איזה פרח. ראיתי פה בדרך, את רוצה אולי אני אכנס, אני אברר, אני אקנה לך. ותמיד היא הייתה זוכרת משהו שאמרתי לה לפני חודש. תחיה הייתה אהובת המשפחה שלנו. היא הייתה המסמר של כל אירוע. אצלנו במשפחה יש הרבה אירועי משפחה שאימא אוהבת לעשות, ובאירועים האלו היא תמיד הייתה מבקשת מתחיה כמובן להכין משחקי חברה. תחיה ידעה, כך היא הבינה, אף הפי שלא אמרתי את זה אף פעם בפומבי, שאני לא מתלהב מהקטע הזה, ותמיד לפני שהייתה מתחילה, הייתה באה אליי ואומרת לי באוזן עם החיוך המיוחד שלה, אל תדאג, זה לא ייקח הרבה זמן. עכשיו, אני לא יודעת, תמיד אני אומרת, היא בכל אופן היא קלה, היא לא הייתה הבת. היא היה לה חשוב גם ההרגשה של כולם, אפילו יותר מהילדים. בבת מצווה של ליאור, פניתי לתחיה, הציעה לי קייטרינג, הציעה לי אולם, בכלל לא הלכתי לבדוק אותו, שמחתי עליה ב100%. והכי אהבתי שבסוף אמרה לי, תראי, זה בת מצווה מקסימה, יצא לך יותר טוב ממה שחשבנו. וככה, אני זוכרת עד היום שאמרתי, וואי, תחיה אמרה לי שיצא מדהים, אז כנראה זה באמת היה מדהים, לא? תחיה שממש הובילה אותי יד ביד, יותר נכון משכה אותי, והיא התחילה, צריך פרחים, אז הלכנו לפרחים, וכולם, אוי, תחיה. ואני אומרת, צריך את זה, אבל יום שישי, זה היה מאוד מהיר, אין בעיה, זה לתחיה, ואני, לא, תשלמי אחרי זה, זה לתחיה. אני מתגעגעת לאוכל של אמא. האוכל של אמא לא היה מפואר ולא היה משהו, זה היה אוכל של בית כמו שצריך, הוא היה מוגש בצהריים, לא היה צריך כמו המשפחות שמוציאות מהמקרר ומחממות. נגיד אהבתי מאוד אומנות והיא תמיד עזרה לי בזה, כי שנינו זה היה משהו משותף לשנינו. תמיד היינו עושים דברים ביחד באומנות, ואז באמת במקרה הזה זה היה ממש כיף שיש לי אמא כזאת גם יודעת כאילו, גם שאין לה כוח וגם שהיא לא יכולה, היא עדיין תעשה את זה בשבילי. עם אמא אהבתי לצאת לטייל בנחלת בנימין, לקנות דברים, ללכת לקניון, לקנות בגדים, לקנות דברים שאנחנו שתינו אוהבות. היה משפט שתחיה הייתה אומרת שהייתי מתקשר אליה, אני לא יכולה עכשיו לדבר, אני מקבלת את הילדים. והמשפט הזה, מקבלת את הילדים, זה גם משפט שהיא אמרה לי ביום האחרון, שאמרתי לה, תחיה, צריך לנסוע כמה שאתה אומר לבית חולים, אמרה לי, קודם אני אקבל את הילדים. לקבל את הילדים זה 3 מילים שאומרות הכל, לקבל אותם, לדאוג להם, להבין אותם. לא יותר מדי התערבה בדברים, כמו שיש אמהות שעושות. מה שהייתי רוצה לשתף אותה, הייתי משתפת, ומה שלא, היא לא הייתה שואלת ומתערבת. היא רצתה תמיד לזכור אותנו, אז לכן היא לקחה את המצלמה והיא צילמה בה תמונות, ולדעתי היא צילמה את זה כי רצה לזכור, וגם היא חשבה והיא צדקה שכל רגע ורגע הוא בעצם חשוב בחיים.
היכולת שלה להתמודד עם מחלה, זה פה מדובר בבן אדם עם כוחות נפשיים ועם תכונות באמת מיוחדות באיך שהיא עברה את הדבר הזה. וכל אחד בית חולים מתפעל עם זה. הסתובבה ודיברה ועודדה את כל אחד באופן יוצא מן הכלל. דבר שאי אפשר לשכוח אותה. תחיה הייתה סוג הפציינט שמאוד מקילים על הרופא. קודם כי היא אף פעם לא התלוננה, לא זוכר שהיא התלוננה. ואני חושב שזה בעיקר בגלל שהיא שמרה על אופטימיות. זאת אומרת, אפשר היה בקלי קלות להסביר לה שזה המהלך הטבעי של המחלה, שככה זה עם עליות ומורדות, והיא תמיד קיבלה את זה. אתה מתחבר הרי למי שמחייך ושמח. אפילו לא חיינו בצל המחלה של תחיה, לא הרגשת את זה. זאת הייתה תמונה של ילד מהעיירות, שמחזיר תרנגולת שחוטה אחרי כפרות. והיא צחקה ואמרה, כזה דבר באמת לא ראיתי, אבל היא אמרה, איתי, את זה אני לא לוקחת, אני רוצה את המשהו החי, לא את המשהו המת. אם היא באה, לא יודע, למקום חס וחלילה כמו ישיבה, והיא תמיד גם תהיה עצובה בשבילהם, אבל גם היא רוצה לשמח אותם תמיד. חזרנו מיפן עכשיו, ולא היה מקום שאמרתי, אם תחיה הייתה פה, הייתה מצלמת את זה. עין של אדם עם לב טוב וראייה נכונה של החיים. תחיה הייתה בן אדם מאוד אמיתי, שאהב דברים מאוד אמיתיים, בלי הרבה רוח ובלי הרבה עטיפות ובלי הרבה קשקושים. תמיד שהייתה מצלצלת אליי, הייתה אומרת תודה, הרגשת שהתודה הזאת היא באמת באה מעומק הלב. מה שאני הכי אהבתי אצלה, נגיד החיוך של כל הזמן, מביאה לאחרים, נגיד היא חוזרת מהעבודה, ואומרת כזה, כאילו, אבל לא סתם, מה קורה, מה נשמע, כאילו, היא רוצה באמת לדעת מה איתנו, מה קרה. אם היה לך יום הולדת, אם היה לך קושי מסוים, אם רצית להתייעץ עם תחיה, היא נתנה את כולה. תחיה הייתה הילרית בנשמתה. האוזן קשבת, ההתעניינות, החום שהיא קרינה, זה מה שמשך את האנשים אליה. תמיד היה מה לדבר איתה. תחיה הייתה מאוד עמוקה, והיה אפשר לדבר על המון איך ולמה. שכל כך הרבה לתת וזמן לכל דבר, ולא דבר על חשבון אחר, לא על חשבון טיפוח הבית ולא על חשבון דאגה לילדים. הכל הספיקה. ידעתי שאם אני צריכה לשאול על איזה מסעדה, טיול, תמיד היו לה רעיונות. אתה מספרת לי, אתמול נסענו לעיר דוד, אתמול נסענו לפה, תגידי לי כמה שעות יש לך במאמה. אמרתי לה, את צריכה לעשות לנו סדנה לניהול זמן. תחיה היא בן אדם שאלוהים נגע בה. פשוט העניק לה מתנות כדי שהיא תוכל לתת אותם לעולם. כל בן אדם בשבילה היה עולם מלא ושלם, וקיבלה את כולם בכל כך הרבה אהבה וחום ופרגון. היא בן אדם קסום. ושראיתי את הכמויות של החברות שלה, אמרתי, כל כך הרבה סוגים שונים של נשים ואנשים, ולכולם היא נותנת הרגשה שהם הכי חשובים בשבילה. הסקרנות הזאת היא העצמה לידע בכל מיני תחומים, שזה באמת העיד על אדם מאוד סקרן ואינטלקטואל ומתפתח. היא הייתה באיזה מין צמיחה מתמדת כזאת. איתה היה אפשר ללכת להופעות, כל מיני דברים שאף אחד לא ידעתי את מי אפשר לקחת. הנה, היום אני עדיין מחפשת מישהו. מי יכול להיות גם דתי וגם הולך לכאלה מקומות, וגם אנחנו נרגיש ביחד בכיף. חסרה לנו בנחלת בנימין. הפרגון שלה, אין סופי, הפרגון, כל פעם שהיא באה, מה חדש, מה עשית, זה מה שבעצם נותן לי את הכוח לשבת בבית ולהכין את הדברים. אחרי יומיים וחצי שתחיה הייתה בבית, קודם כל הוא נראה כאילו גרים בו כבר 20 שנה, שזה אני זוכרת שזה היה הלם בשבילי, ועם כל הפריטים הקטנים וכל תשומת הלב לכל פינה וצבעוניות. יש בת קול שנשמעת מקצה העולם ועד סופו. ואם ככה, אז למה אנשים לא שומעים? הוא אומר, זה רק אנשים מיוחדים שומעים. גם תחיה שמעה בת קול. היא ראתה כל עשב, כל צמח, כל כביסה תלויה, כל שקיות תבלינים שהיא צילמה. זה ממש, כל הרגישויות שסיפרו עליה,
זה הבת קול שהיא שמעה. אחד התחביבים של תחייה זה לאסוף, היא אספה פריטים יפים. באמת, היא אספה גם אנשים. זה היה האוסף הכי גדול שלה, והיא אהבה את האוסף הזה. תמיד אמרתי לה שאני מסתכל עליה מארגנת ויוזמת את כל האירועים החברתיים, אם זה מסיבות פורים, אם זה לעזור בכל הבר מצוות והתריצות של החברים, תמיד תחייה לך על עצמה. ואמרתי לה שאני מסתכל עליה שהיא מארגנת את כל האירועים האלה, וחיה אותם ונושמת אותם, ולכן כולם נדבקו אליה ונסחפו אליה, ושהיא עשתה את הדברים האלה, לא הרגישה שזה נטל, שמישהו צריך להרים אותו. היא אהבה את זה. אני חושבת שתחייה פיצחה איזושהי נוסחה של איך אנשים מתחברים. זה התחיל בחיבוק ענק וחם כזה. תמיד היה מחמאה, והיה משהו, גם אם היא לא אמרה את זה במילים, שהיה באותו רגע תחושה שאני הכי משמעותית בחיים שלה. כאילו, היא הכי שמחה לראות אותי עכשיו פה. תחייה הייתה בה דופקת ונכנסת ונותנת חיבוק גדול. ולא חשוב שהתראינו כבר 5 פעמים באותו יום, אבל היינו מתחבקות ומתנשקות, כאילו שחזרנו מחול בדיוק באותו רגע. הרגשתי זכות גדולה כי אני יודעת כמה חברות יש לה, 1,000,000 בערך. ולהיות בשבילה אחת מיוחדת זה היה ממש לא מובן מאליו. לפני שנה בדיוק הייתה יום הולדת שלי. אני לא יכולה להסביר כמה היא התרגשה, יותר ממני. היא שלחה לי הודעות, עוד שבוע יום הולדת, בראש חודש בבית כנסת היא הודיעה לכולם שהחודש יש לי יום הולדת. באותו יום על הבוקר, SMS כזה גדול של היום יום הולדת, וניפגש בצהריים, ואיזה כיף. כל הפעילויות שלה היו מאוד מיוחדות, זה לא דברים סטנדרטיים שאנחנו היינו חושבים עליהם, היינו מארגנים. זה דברים מיוחדים ודברים אחרים, ודברים תמיד מעניינים ויפים. לא הכרנו אף אחד. שני הייתה חולה יום אחד. ב-11:45 בלילה ילדה מפרקסת לי מול העיניים. זרקנו את רעות, ילדה בת 0.5 שנה אצל מאיר בתחייה. עוד ככה בנסיעה לתל השומר באמבולנס. אני אומרת לו, אל תדאג מאיר, אנחנו נגיע, עוד מעט ניקח אותה וזה. תחייה אומרת לי, את לא מגיעה, אנחנו הולכים לישון, היא ישנה ביני ובין מאיר, הכל בסדר, ואנחנו יהיה טוב. אני בבוקר ככה אומרת לשון, תראה איזה כיף. אנחנו בקושי נמצאים במודיעין, יש לנו כבר אנשים ככה, כל כך טוב לנו איתם. אני זוכרת שהבית היה עדיין על ארגזים, והיא דווקא עם כל החום שלה, עם התנועות של הידיים, מה נשמע, וביום שישי הביאה לנו עוגה, וזאת הייתה חברה שהיה אפשר לדבר איתה על הכל, וידעתי שאני אוכל לקבל ממנה תשובות, עזרה, עצה. היום החופשי של תחייה זה יום שהיה מסומן לי ביומן, ואז המצב רוח היה מתרומם במשך השבועיים הקרובים, אנחנו יוצאים לבלות ביחד. אני עדיין שונאת חורף. אני זוכרת שתחייה הראתה לי מוצאי שבת איך אפשר בחורף גשום לצאת ולבלות ולקייף. היא לקחה אותי לאיזושהי תערוכה של הולוגרמות בדיזנגוף סנטר, בגשם שוטף, ונהנינו. כשאיבדתי את עופר, אז הרחקתי את כולם. פשוט הרחקתי את כולם. תחייה לא נתנה לי להרחיק אותה. תחייה אמרה לי, תקשיבי, אני לא פה בשבילך רק לדברים הטובים. אני פה בשבילך גם לדברים הקשים. כל פעם אמרתי, וואו, איזה מזל שיש את תחייה. עברתי איזה משהו שהיה לי קשה, והגיע אליי יומיים אחרי שחזרתי מבית חולים, עם החיוך שלה, בוקר טוב, הגעתי, הנה ארוחת בוקר. הייתה לארג'ית בהכל, בחום, באהבה, בצ'ופרים שהיא נתנה, בנתינה השופעת. כשהתארסה רעות, לצערי הרב, זה היה ביום שהודיעו לי שהיא נפטרה, אבל קודם, שבוע קודם, היא שיגעה אותי, היה לה, מה אני מכינה? ובאמת, יום חמישי, לפני שהלכה לבית חולים, הסלט היה מוכן כאן. כשהיינו הולכות ומדברות עם אנשים ככה שאנחנו לא מכירות ומצחיקות אותה, מאוד אהבה את זה. תחייה התחתנה לפחות 10 שנים לפניי. ועם חברות אחרות שהיה את הפער הזה, תמיד איכשהו הקשר התמוסס, וכל אחד חי בעולם שלו. ותחייה תמיד שידרה לי שהחיים שלי מאוד מעניינים אותה. עד היום חסר לי הקטע הזה, שאין לי מי לצאת. קבלנו כנראה במילה, ואני צריכה ללכת ברגל, ואין לי איפה לאחוז. ונתחייה, את חייבת לעזור לי. אני לא יכולה ללכת לבד, אני חייבת עזרה. אז אומרת לי, למה, מה קרה? איך זה הגע עד כדי כך
שאת לא יכולה לתת ללכת בלי לבד, לא מתאים לך. את תלכי לבד, בסדר טוב. אז אנחנו ביחד צמוד אחת לשנייה, באמת הצלחתי עם הכוח שהעבירה לי ללכת את השדרה לבד, חוץ מפעם אחת שהיא תפסה אותי כדי שאני לא אפול, אבל כל הדרך עשיתי לבד. נפגשנו באלין, בפעוטון עוד לא היו לה ילדים. אני זוכרת אותה מחזיקה ילדים בידיים, איך אני אגיד, כאילו הילדים שלה. הייתה מאוד מרכזית בצוות, היא נהנתה מהחיים, היא חיה. כולנו היינו חוצים אותו דבר באלין, היה מלא טיפולים, בים הזה היו כאלה שהיו רואים כזה, והיא הייתה עם אור בעיניים, אני זוכרת המון יאללה, כאילו, היה לה משהו משוחרר וכיפי לחיות. ביני לבין תחיה זה לא היה קשר שלי בין מעביד לעובד בכלל, זה היה יחס חלק מהמשפחה. היא נתנה לי את הרגשה, יש לי פה אדם שאני יכולה לסמוך עליו, כי הוא נושא יחד איתי ואיתנו את כל הבית הזה. היא תמיד תתנדב, היא תמיד תעשה את זה, והיא לא תעזוב את זה עד שתגמור. יש לי פה במקום 170 עובדים. אין לי עוד אחת שאני יכולה להתחלק איתה באחריות, בשותפות, בנשיאת עול, בכל מה ששייך, בין כל הלב, כמו שתחיה איתה. וזה חסר לנו בצורה בלתי רגילה. לי הייתה את הזכות להכיר את תחיה בסך הכל במשך 1.25 שנה. כשאיבדתי אותה הרגשתי שאני עוזבת חברה של לפחות קשר של 10 שנים. כשהיא שואלת אותך מה שלומך, זה באמת מעניין אותה לדעת תשובה מה שלומך. זה מעניין אותה באמת. הייתה נכנסת עם חיוך על הפנים, גם כן תמיד עם טלפון, היא הייתה עם רחל או עם השכנה או משהו, תמיד הייתה עוזרת קודם למישהו. אבל זה קשר שהיא בנתה אותו, היא ידעה לתת יחס מיוחד, להתייחס ולהתעניין, ובין השורות הייתה רואה את המבט פנים עם משהו היום לא כל כך. תחיה הייתה אצלי ביום ראשון, באותו שבוע שהיא נפטרה, התקשרה אליי בסביבות 8 ומשהו בבוקר, עם בוקר טוב, זוהר, היום אני באה לבקר אותך. היא ישבה אצלי, אחזה את התאומים, השתגעה מהם. זאת אומרת, אני אוהבת שיש לי תינוקים בפלאפון. צילמה אותם, קנתה להם מתנות, לא הפסיקה להחמיא לי. נסעה בדלת עם חיוך, היא אמרת לי, שירלי, איפה הייתי היום עם 2 הגומות המתוקות שלה? אמרתי, איפה היית? אצל דבורה. היא באה עם הפלאפון שלה והראתה לי, תראי איזה יפיפים, תראי איזה מתוקים. היא הייתה מרכזת את כל הצוות הפארה-רפואי. באמת הרגשתי כמו שיש לי אחות בעבודה. כל ילד שהיה מטופל אצל תחיה היה יוצא עם עבודה ביד, שהיה אפילו הקשקוש הכי קטן שהוא היה עושה על הדף, היה הכי יפה בעיניו, כי היה נסגרת מסביב עם מדבקות. תחיה דאגה שכל עוד יצא עם חיוך, ומרגשה שהוא יכול. טובי המקסימה, הכרתי אותך בטיפולים בריפוי בעיסוק. עבדנו יחד כמה שנים בחדר הזה, ומאוד מאוד נהניתי איתך. ילדה מקסימה וסקרנית, שרוצה להיות עצמאית ולעשות כמה דברים יותר לבד. הקשר שהיא יצרה, גם עם הילדים וגם עם האמא, כי אתה נותן את עצמך, על לתת את כולה, על כל דבר שהיא עשתה, זה היה תחיה. היחס שלה גם לצוות שעבדנו ביחד, וגם את היחס לילדים ולמשפחות, הוא יחס חם, אנושי, תמיד רצתה לתרום כל מה שהיא יכולה, כל מה שהיא יודעת, כדי לקדם את הילדים. תמיד היה לה את המשיכה דווקא לילדים שמוגדרים כפרויקטים. היא הייתה לוקחת את זה מכל הלב ומכל ההיבטים. היא הצליחה לחדור לילדים אפילו הכי קשים. לפני טיפול אז היא הייתה לוקחת שוטפת פנים או מסדרת את השיער. היו לה גומיות וסיכות בחדר שהייתה יודעת תמיד לייפות ולתקוע את זה במקום הנכון. ההרכב של הצוות כאן הוא הרכב מאוד מגוון. היא הצליחה להפוך את הקשר הזה כמעט עם כל אחת לחברות. כשתחיה הייתה פה זה היה מובן מאליו שאת כל המסיבות ואת כל האירועים המיוחדים וכל המתנות היא מארגנת. אהבה את הקשר המיוחד בעבודה, כאילו לא רק לבוא, לעבוד וללכת הביתה, היה לה חשוב מאוד מאוד הפן החברתי. באיזה מסיבת חנוכה שהייתה, אז רצו לעשות הרקדה. טוב, הרקדה, אף אחת לא זזה. אם לא תחיה שהייתה קמה ומתחילה למשוך את זאת, להריץ את זאת, נו, מה קורה, מה אתם זקנות וזה. ועם כל ההערות הציניות, ההומוריסטיות האלה, כל הערב אחרי זה 2 כולם רקדו.
ממש חיכיתי לה. הייתה מגיעה, מביאה איתה איזה רוח כזו, כלילה ותמיד איזה משב כזה מרענן. התנועה והזרימה של כמויות של מוצרים שהיא מכרה, זה באמת דבר יוצא דופן. בסקאלה של כל החנויות היא הייתה כמעט מקום ראשון. ואני אומרת שזה רק בזכות האישיות שלה, נמשכו אליה מאוד. מאוד אהבו לבוא אליה, מאוד אהבו גם לשמוע את דעתה בכלל בענייני טעם ויופי, אז בוודאי אם היא מוכרת משהו שהוא בתחום האסתטיקה. מוצרים חדשים שעשיתי באותה שנה, קודם כל הייתי מראה לתחייה, כי היה לה ממש ראייה נכונה של מוצר, ילך, לא ילך. היו לה תמיד רעיונות למוצרים חדשים ולייעול של דברים, הייתה מאוד מעשית, מאוד יצירתית. רק אמא שלי יודעת לקלוע בול לפי הטעם, לקנות מה שאני אוהבת, להבין מה אני רוצה, שהיא קונה מתנה אז היא קולעת בול ולא צריך להחליף. המתנה הכי משמעותית בשבילי זה אלבום לופה שהיא הכינה לנו עם כל הצילומים של החופשות בפסח. היא ידעה בדיוק לקלוע לכל אחד מה שהוא צריך. קנתה לליאור לבת מצווה. לפני הבת מצווה אמרה לי, הנה הבגד, אני רוצה שיהיה לה שרשרת תואמת לבגד. הלכה דאגה שיהיה לה שרשרת תואמת, לעגילים, וליאור ידע, בתחילה הביאה את זה, זה מתאים. את ראית שהיא ידעה בדיוק מה שיספק את אדם, מה שיביא לאדם שמחה. הלב הרחב שלה היה צריך לתת. הייתה מביאה לידו כיסא לנטלה. מי בכלל חושב על דברים כאלה? חצי מהבית שלי זה תחייה. בכל הזדמנות היה לה תירוץ לתת מתנה. תמיד כשילדתי, אז תחייה חשבה עליי ולא רק על התינוק. את השרשרת הזאת היא קנתה לי כשיאיר נולד לדעתי. היא הייתה קונה המון, גם לעצמה, אבל המון מתנות לחברות. מגיעות עד עכשיו בנות, את רואה? זה הגילים שתחייה נתנה לי מתנה. מה שלקחתי איתי מתחייה זה היכולת ליהנות מהחיים, לקייף, להיות משוחררת. באמת זה מה שלקחתי איתי, יותר ליהנות, פשוט ליהנות. לחלק את הזמן שלי בצורה אחרת, וגם כאילו לא לקחת דברים יותר מדי קשה, לקחת דברים בקלות, יותר להחליק אותם. אני כבר לקחתי עם תחייה לחיים שלי. קודם כל אני קונה הרבה יותר מה שאני רוצה. ואני נהנית מזה, זה כל כך כיף. באמת האיזון בחיים, לא להתלבט, פשוט לעשות. יש משפט אחד שמלווה אותי, שהיא אמרה לי פעם. אני לא מבינה למה אנשים מוכנים לשלם בשביל חפצים, ולא מוכנים לשלם עבור שירותים. זאת אומרת, למה אנשים מוכנים לשלם כסף כדי לקנות קורסה, או כדי לקנות וילון, או כדי לקנות סמלה, ולא מוכנים לשלם בשביל נניח שניקיון של הבית, מישהו שיחסוך להם את הזמן. אמא חיה חיים מאוד קצרים, אבל בכל יום היא הספיקה מאוד הרבה לעשות. ואני לומד מזה שכל רגע צריכים לנצל אותו בחיים. תשומת לב לכל אחד ולהגיד מילה טובה, היא נורא לימדה אותי זה. נורא לימדה אותי, תגידי שזה טוב. אם יש משהו שאני למדתי מתחייה, זה לא לוותר. ללכת ולעשות, לא לדחות למחר. תחייה פשוט נתנה לי שיעור לחיים. אני מרגיש שאחרי שנה בלי אמא, אז גם זה קשה מבחינה שיותר מתגעגעים, יותר נזכרים, וגם זה יותר קל כי מתרגלים לשגרה. אנחנו מצליחים כאילו להישמר משפחה, ואני בטוחה שכאילו מי שרואה מבחוץ וזה, כל החברות שלי שבאות ורואות, כאילו זה ממש נראה להם אותו דבר, פשוט היא חסרה. אני מרגישה שהיא לא פה, אבל אני מרגישה שהמשפחה נשארה אותו דבר. עכשיו עומדות בפנינו שתי אפשרויות. האחת זה לשקוע לתוך הבור הנורא הזה של כאב וגעגועים מטורפים. והשנייה זה להתרומם ולהמשיך ולחיות ולעשות את השלמות של תחייה גם בלעדיה. ואני משוכנע בתום השנה הזאת שאנחנו בחרנו באפשרות השנייה. נעשה ונהיה תחייה כל החיים שלנו, גם בלי תחייה. גם בלי תחייה.
לדעתי כאילו שאנחנו שמחים, אז גם היא שמחה מלמעלה, והיא אומרת, יופי, תהיו שמחים. ימות בך, כשתמות משהו ממך בי, משהו ממך בי ימות איתך, ימות איתך, כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו, משהו מת בנו, משהו נשאר